מצלמה מקליטה. בסריקות, נמצא מכשיר קשר. יש קלצ'ניקוב. נתפס קלצ'ניקוב בזירה, ניידות, נתפס קלצ'ניקוב. בתשיעי השמיני, שוטרי סיור של משטרת עירון שהיו בפעילות שגרתית, הבחינו ברכב שמקושט כרכב חתונות, אך הרכב העלה את חשדם והחליטו לבצע בדיקה. מבדיקה זריזה עלה שמדובר ברכב גנוב, והשוטרים קרזו לו מיד לעצור. הרכב כמובן החל בניסיון להימלט מהשוטרים והתבצע מרדף בתוך רחבי כפר קרה, כאשר בסיומו הרכב עלה על תלולית אפר ונתקע. מהרכב ברחו שני חשודים, כאשר הם לבושים סרבלים, שכפצים, כובעי גרב, מסכות סקי וכפפות על הידיים. כמו כן, נתפסו כלי נשק גם ברכב וגם בקרבת הרכב, מסוג קלצ'ניקוב ואקדח ומחסניות נוספות. הרכב היה עם בקבוקי בנזין. להערכתנו מדובר ברכב לקראת ביצוע עבירה פלילית, ייתכן וניסיון חיסול. כאשר החשודים נתפסו ממש לקראת המעשה, חשוד אחד הצליח להימלט כאשר החשוד השני נתפס בסמוך לרכב בבית כאשר הוא מסתתר. היחידה המרכזית שקיבלה טיפול בחקירה הצליחה לאתר את החשוד השני יום למחרת ולעצור אותו. היום בבוקר הוגש כתב אישום חמור כנגד שני החשודים בעבירות חמורות על שבלר, החזקת אמצעי לחימה. המשטרה הבינה שלא מדובר ברכב שהיה בדרכו לחתונה תמימה, אלא רכב שלקראת פעילות מבצעית, פעילות ככל הנראה ניסיון של רצח, ועל כן השקיע את כל המשאבים בפענוח של התיק החמור הזה. משטרת ישראל תמשיך לעשות את כל שניתן להילחם בעבירות החמורות הגואות בפשיעה בחברה הערבית, בתחום האמל"ח ועבירות אלימות קשות.